אנחנו התחפשנו לספיידרמן ובטמן. אני התחפשתי לטווס, מושלם. יצאת ישראל ממצרים, אני התחפשתי לפרעה. למה התחפשת? אני מחלקת מרק תימני באולם כאן, אני יודע שאין פה מרק, אז החלטתי להביא לאנשים. מרק הפתעות. בבקשה. אני התחפשתי להרפדית. אתה אלביס פרסלי? כן. המקורי. אלביס פרסלי בראש העין. אני התחפשתי לשלט מקסיקני. והוא? שייח, ערבי. שייח. אנחנו השלטים של האצולה, כמו שאמרה האישה. אנחנו הולכים לזכות. אני התחפשתי לוונדר וומן. וקאבוי. שמענו שאביהו מדינה זכה בפרס ישראל, אז ככה התחפשנו לפרח בגני. מה עם העונה הבאה של הזמר במסכה? באמת מה עם העונה הבאה? והנה הנינג'ו שלנו! אהלן, חג שמח, פורים שמח! אנחנו התחפשנו לליצן ולצנית, ואנחנו נזכה. מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? חג פורים שמח! גם לאיתי ואנה, הכל עבור. גם לכל מי שלא עובר טסט. גם לכל מי שלא עובר טסט. תודה לאיתי ואנה על כל הדבר הזה שהוא עשה, ולעמותת עסקים מצליחים, כל הכבוד. וזהו, ואנחנו הולכים לעשות שמח. ואת יודעת שלתושבי ראש העין מגיע הכי טוב, ולכן בחרנו בזמרת העשור. שיהיה חג שמח, חג פורים שמח לכולם. חג פורים שמח לכולם. לא נורמלי, וכמה דפים שרפתי מזמן, על יין אדום ולילה לבן. שלי, עכשיו של כולנו, וכל כאן בראש העין בשבילך, זה קהל העשור. ממש כך, תשמע, לתושבי ראש העין מגיע את הכי טוב, ולכן החלטנו להביא הפעם את זמרת העשור. מה אתה מאחל לתושבי ראש העין? מאחל להם חג פורים שמח, רק שמחה, בריאות והמון אושר, ותמשיכו ליהנות חברים.